פניקס, ציפור על מוות. כתבה ריקי זקן. יש ציפור יפה, מקסימה במאופה. ציפור מיוחדת במינה, אשר לא התלוננה, שלא קיבלה בזמן את מזונה. נוח, איש צדיק תמים, היה בדורותיו. האל פנה אליו, עשה לך תיבה חזקה ורחבה, כי יהיה מבול גדול וכל אשר בארץ יגווה. אל תיבת נוח נכנסו כל בעלי החיים מכל סוג, זכר ונקבה, כל זוג, ובשעת המבול הגדול לא חסר לאף אחד מה לאכול. האכיל נוח את כל החיות באהבה, רק ציפור אחת, טובה, מיוחדת במינה, לא התלוננה, שלא קיבלה את מזונה. על כך קיבלה חיי נצח, הציפור שמסמלת את הבלתי מנוצח. בתום 1,000 שנות חייה היא עפה אל חולות המדבר ומתפוררת לאפר. שר השיר פרידה לקודמתה, ומתוך החול נולדת שוב דמותה. כמו שמש היא עולה, בצבעים אדום, כתום וצהוב, היא זורחת, כנפיים גדולות מותחת, ונולדת מחדש. מושלמת, יפה וענקית, זוהי מתנתה האלוקית. ציפור הפניקס אומרת לא ולא, שסוף הוא רק התחלה.